אוקיי, אז בוקר טוב לכולם, אנחנו שמחים שאתם פה, והיום אנחנו נדבר על מודלים עסקיים חדשים בעידן הדיגיטלי. אז נתחיל ממה זה בעצם מודל עסקי. אנחנו מסתכלים היום בעולם ואנחנו רואים הרבה מאוד חברות שעושות מצוין את הדבר הבא, מייצרות ערך אמיתי ללקוחות שלהם. אבל הרבה מהחברות האלה שמצליחות לייצר ערך אמיתי ללקוחות שלהם, נכשלות בדבר אחר, לתרגם את הערך הזה ללקוח, לכדי ערך עסקי והכנסה ורווחיות, עבור עצמם. יש המון המון דוגמאות, אבל אם תיקחו לדוגמה אפילו את וואטסאפ, אז וואטסאפ אין ספק שוב שהיא מייצרת ערך אמיתי לחצי מיליארד לקוחות שמשתמשים בה מדי יום, אבל כמעט 5 שנים אחרי שפייסבוק רכשה את וואטסאפ, היא עדיין כמעט לא מייצרת הכנסה. ולא שלא היו להם רעיונות, עכשיו מדברים על להכניס לשם פרסום, בהודו הם עשו פיילוט סביב תשלומים והיכולת לייצר הכנסה מתשלומים, יש את כל הקונספט שאולי וואטסאפ תהיה בכלל מקום שדרכו חברות יכולות לתת שירות לקוחות, ללקוחות שלהם, אבל שוב, נכון להיום היא עדיין לא מייצרת הכנסה, וזה בגלל שמודל עסקי ולייצר הכנסה זה לא דבר טריוויאלי וקל, וזה קורה כי לייצר ערך ללקוח זה לא משהו שמתרגם אוטומטית לערך עסקי. וזה בגלל שעסקים ואנשים זה שתי ישויות שונות לגמרי עם צרכים אחרים ושונים לגמרי. אנשים צריכים חיים טובים יותר, חוויות טובות יותר, יעילות ופרודוקטיביות, מערכות יחסים טובות. עסקים צריכים פרופיט, ROI, אסטרטגיה, בידול, ולגשר על הפער הזה זה לא קל. מי שעושה את זה נכון ומי שבונה מודל עסקי נכון, זה זה שפותר את שני הצדדים של המשוואה ומייצר ערך לשני הקבוצות האלה. אז איך עושים את זה? דוגמה לחברה שעושה את זה טוב היא CVS. היא מסוג החברות שהצליחו באמת לזהות איזשהו pain point וצורך של לקוחות ולתרגם את זה לערך עסקי. למי שמכיר את CVS, רשת בתי מרקחת הגדולה בארצות הברית, הם הבינו שבארצות הברית יש pain point גדול של לקוחות בקרב הציבור, בעניין ה-healthcare שהוא לא זמין, לא מבחינת הנגישות שלו ולא מבחינת המחיר שלו, והם החליטו לשנות את הקונספט העסקי שלהם ואת המודל העסקי מרשת של בתי מרקחת למרכז לשירותי בריאות. בעצם הם לקחו 11,000 סניפים פיזיים וניצלו ומנפו את הפריסה האדירה שיש להם בארצות הברית, יש להם סניף במרחק פחות מ5 מייל מ85% מהאוכלוסייה האמריקאית, ושמו בסניפים האלה מה שהם קוראים המינית קליניק, מקום שלקוח יכול להגיע ובעצם הוא בן אדם ולקבל שירותי רפואה של קו ראשון בזמינות גבוהה ובמחיר נמוך שווה לכל כיס. ומבחינה עסקית המהלך הזה היה גאוני, גם כי הם ניפו את הנכסים הפיזיים הקיימים שלהם כבר בשטח, 11,000 חנויות פיזיות, גם כי הם פתחו revenue stream חדש, במקום רק למכור מוצרים בבית המרקחת או בחנות הנוחות, פתאום הם הפכו למישהו שמוכר גם שירותים, ופתחו revenue stream של שירותים. ודבר שלישי, לקוח שכבר מגיע, הרופא רושם לו בעצם מרשם, איפה הוא כבר יקנה את התרופה? כמובן שב-CVS, ואם חסר לו גם משהו בבית, נייר טואלט וחיתולים, הוא גם יקנה את זה שם, ככה שאפקט על הביזנס היה באמת אדיר כתוצאה מהמהלך הזה. מה שחשוב עוד להגיד, הרבה אנשים, וזו טעות שהיא נפוצה בעולם, אבל במיוחד בישראל, אנשים ששואלים אותך מה המודל העסקי שלך, הם מתכוונים לשאול אותך איך אתה מייצר הכנסה או איך אתה מייצר כסף. אבל למעשה, ייצור של כסף או הכנסה עונה על השאלה של מהי מודל ההכנסה שלך, מהו ה-revenue model שלך, שהוא רק קומפוננטה אחת או חלק אחד ממשהו יותר רחב, שהוא המודל העסקי. אז אם איך אתה מייצר כסף או הארגון מייצר כסף עונה על מה ה-revenue model, הביזנס מודל עונה על השאלה של איך הארגון מייצר ערך ללקוחות שלו, מדלבר את הערך הזה ללקוחות שלו, ובסוף מתרגם את הערך הזה לכדי הכנסה ורווחיות עבור עצמו, ולכן המודל העסקי כולל שורה ארוכה של דברים, כמו איזה פעילויות הארגון עושה, באיזה ערוצים הוא עושה אותם, עם איזה משאבים ועם איזה שותפים עסקיים, ומה מבנה העלויות, וכן גם בצד של הלקוח, מהי הצעת הערך ללקוחות, לאיזה לקוחות פונים, באיזה ערוצים, איך מייצרים איתם אינגייג'מנט, ומה מודל ההכנסה. כל הדברים האלה ביחד מרכיבים בעצם את המודל העסקי. והעידן הדיגיטלי, לשמחתנו, פותח שורה רחבה של אפשרויות ליצירה של מודלים עסקיים חדשים. אז יכולנו לדבר על זה הרבה, אבל בקצרה כמה דוגמאות. מודל אחד זה מודל הסרוויטיזיישן. בעצם הוא מאפשר לחברה שעד היום מכרה מוצר, בעזרת חיבור של המוצר הזה לרשת, לאינטרנט, לעולם ה-IoT, לפתח רבדים נוספים של שירותים, שירותי ערך מוסף, מעל המוצר. זה גם משנה כמובן את מודל ההכנסה ממודל שהוא מכירת מוצר, שזה משהו שהוא one and done, one time payment, למודל של מכירת שירותים שהם בעצם recurring revenue stream ומייצרים מחזור הכנסה קבוע. דוגמה לחברה שעשתה את זה ג'ון דיר. בעולם החקלאות, ג'ון דיר עברה מלמכור טרקטורים לחקלאים, לממש להיות שותף של החקלאי לפרודקטיביות שלו ולייצר לו באמצעים דיגיטליים אופטימיזציה ומקסימיזציה
של השזרוע, של הדישון, בסופו של דבר הוא יכול לקבל תבואה יותר טובה ויותר איכותית ויותר תבואה בפחות כסף, מה שמתרגם גם למזומנים עבור ג'ון דיר. דוגמה נוספת מאוד מעניינת של מודל חדש שפותח לאחרונה בארצות הברית על ידי אופן דור, הוא ממנף את כל נושא הפריקשנלס בעולם של מכירת דירות. הם גילו בעצם שאנשים בארצות הברית שרוצים למכור דירות, וזה כמובן תופעה עולמית, קודם כל משקיעים הרבה כסף בסטייג'ינג, שהדירה תיראה טוב, ואחר כך מתחילים תהליך סזיפי וארוך שיכול לקחת הרבה זמן של אנשים שבאים לראות את הדירה וכן או לא רוצים את המחיר. מה שאופן דור עושים זה בעצם באמצעות טכנולוגיה וכלי AI מתקדמים, הם מבינים מה המחיר שהם יכולים להרשות לעצמם לשלם עבור אותה דירה, ותוך 48 שעות מרגע שבן אדם רוצה למכור את הדירה שלו, הוא כבר מקבל מאופן דור הצעה למחירת דירה, הוא יכול להיפטר מהדירה שלו מיידית וכבר להתחיל לחלום על הדירה החדשה שלו, בעוד הם כמובן מוכרים אחר כך את הדירה ברווח ומייצרים מודל עסקי מאוד מצליח סביב זה. דוגמה אחרונה למודל עסקי שאי אפשר שלא לדבר עליו בעידן הדיגיטלי, זה מודל הפלטפורמה. אנחנו רואים דוגמה מדהימה בסין, וויצ'אט, וולט, ממש הפך לפלטפורמה של שירותים, שבמקרה שלה מיליארד סינים לא טועים, ומשתמשים בה מדי יום לעשות כמעט כל דבר שקשור בחיים שלהם, להזמין אוכל, להזמין טקסי, להזמין תור לרופא, לשלם, הכל תחת הפלטפורמה המצליחה הזאת. אז למה כל כך חשוב היום לחברות לשנות ולחשוב מחדש על המודלים העסקיים שלהם? אז קודם כל, בדרך כלל כשחברות היום חושבות על חדשנות, הן חושבות קודם כל על מוצרים חדשים, שירותים חדשים, אבל מחקרים אמפיריים מראים משהו מאוד מעניין. לאורך זמן, האימפקט העסקי של חדשנות שהיא מבוססת על חדשנות במודל העסקי גבוה יותר מחדשנות שהיא מבוססת על חדשנות תהליכית או חדשנות מוצרית. ואם אתם לא מאמינים במחקרים אמפיריים, גם במציאות יש שני לחצים שמשפיעים על עסקים לחדש את המודל העסקי שלהם, אחד מכיוון הלקוחות והשני מכיוון הסביבה התחרותית והעסקית. אז אם מסתכלים על הלקוחות, אנחנו רואים שלקוחות היום, כמו שאתם יודעים, נהיים הרבה יותר מועצמים, יש להם אין סוף מידע מרחבי כל העולם, ובסופו של דבר הם מוכנים לשלם פחות בכלל, וגם עבור מוצרים ספציפיים. אומר קריס אנדרסון, העורך של ויירד, כל תעשייה שנהיה דיגיטלית, בסופו של דבר, הופכת להיות תעשיית חינם, וכמובן שזה טריוויאלי שאנשים היום לא משלמים עבור עיתונים, או מגזינים, או CDs, אבל אם תחשבו על מהו מוצר הדגל של העידן הדיגיטלי, אפליקציה, גם במקרה הזה לקוחות לא תמיד ששים לשלם עליו כסף, מה שמאלץ את העסקים להיות הרבה יותר יצירתיים בדרך שבה הם מייצרים הכנסה. מהצד השני של הסביבה העסקית, אנחנו רואים כמה תופעות שגורמות לעסקים לחשוב על המודל העסקי שלהם מחדש. אחד, בראש ובראשונה, נושא הדיסרפטורס. כמעט בכל תעשייה קיימים היום שחקנים שנכנסים לתעשייה הזאת עם מודלים עסקיים חדשים, מנסים לשבש את המודל העסקי המסורתי, וכמו שאפשר לראות בגרף הסגול, שחקנים מסורתיים שלא חושבים בזמן על המודל החדש שלהם העסקי, הרבה פעמים כשהדיסרפשן מכה בהם, הוא מכה בהם חזק מדי, וכל מה שנשאר להם לעשות הוא כבר מעט מדי ומאוחר מדי, אם הם לא עשו את זה בזמן. שתיים, אם מסתכלים על שרשרת הערך, אנחנו רואים שהדיגיטל מאפשר בעצם גם הזדמנויות, אבל גם איומים. הרבה שחקנים שהתפקיד המסורתי שלהם בשרשרת הערך היה מאוד מאוד ברור, מגיע הדיגיטל ובעצם מייתר את התפקיד שלהם. זה קורה הרבה גם כי חברות שפעם מכרו דרך כל מיני מידלמנס, היום בפעילות של D2C, Direct to Consumer, בעצם מוכרות ישר ללקוח ומייתרות את כל התפקידים שבאמצע, מה שגורם לאותם שחקנים שוב את הצורך להסתכל על המודל העסקי שלהם, אבל גם יוצר כאמור הזדמנויות. אם תסתכלו על שרשרת הערך של עולם הטראבל, בעידן של Airbnb, סטארט-אפ כמו פרופרלי זיהה שיש שם הזדמנות מאוד גדולה, כי אנשים שמזכירים דירות ב-Airbnb, אין להם כמו לבית המלון המסורתי שירותי ניקיון או החזקה, ובעצם הוא מספק להם שירותים מהסוג הזה, ויצר סביב זה מודל עסקי מאוד מצליח סביב ההזדמנות הזאת. דבר שלישי וחשוב לא פחות, הוא מה שנקרא ה-Ecosystem Play. אנחנו רואים שהגבולות היום בין תעשיות מטשטשות. אם פעם המתחרים שלך הגיעו מהתעשייה שלך, היום הם מתחילים להגיע מתעשיות אחרות. מספיק להסתכל על 7 מתוך 12 החברות הגדולות בעולם, הם כבר היום, מה שנקרא, משחקות באקוסיסטם. הם חולשות על כמה תעשיות, אפשר לראות את התוכניות של אמזון בעולם ההלטקר או הפייננשל סרוויסס, להבין שהם כבר מזמן לא רק משחקים בענף של אי-קומרס או קלאוד או ריטל. עוד דבר אחד חשוב בהקשר הזה, הרבה אנשים חושבים, וזה גם טעות רווחת בישראל, שהתשובה לדיסרפשן היא לייצר טכנולוגיות חדשות ופורצות דרך. אבל האמת היא שטכנולוגיה היא לא תנאי הכרחי ולא תנאי מספיק לייצר או להתמודד עם דיסרפשן. אומר קלייטון קריסטנסן, הפרופסור המפורסם מהרווארד, ההיסטוריה מלאה בטכנולוגיות פורצות דרך שבסופו של דבר נכשלו מסחרית בגלל שלא ציוותו להם את המודל העסקי הנכון, וכל המחקרים של הרווארד מראים שאם ממפים את סוגי החדשנות ואת הרדיקליות של סוגי חדשנות שונים, החדשנות הכי פורצת דרך היא זאת שמבוססת לא על טכנולוגיה, או לא בהכרח על טכנולוגיה,
אבל על מודלים עסקיים. אז אם אנחנו רוצים רגע לעטוף את הדיון הזה ולשאול איך אנחנו עושים את זה, אוקיי, צריך לייצר מודל עסקי חדש, אבל איך עושים את זה? אז קודם כל אומר תום אוריילי, אין מודל עסקי אחד, יש הרבה הזדמנויות והרבה אפשרויות, וצריך למצוא ולגלות אותן. וכשאנחנו ב-EY, שזה אחד מאזורי ההתמחות שלנו, עובדים עם לקוחות שלנו כדי לייצר מודלים עסקיים חדשים, אנחנו משתמשים במגוון רחב של כלים ושיטות. מקוצר הזמן אני אגע ככה בקטנה בשלוש שיטות לעשות את זה. הראשונה נקראת Disrupting Axioms or Beliefs. בעצם בכל תעשייה יש את אותם אמונות יסוד שבמהלך שנים התקבעו באותה תעשייה לגבי איך עושים רווח, איך מייצרים הכנסה או לגבי הלקוחות של התעשייה. הרבה פעמים דווקא לקחת הנחת יסוד כזאת, לשבור אותה, לסובב אותה ב-180 מעלות, מייצרת איזשהו אפשרות למודל עסקי חדש ומעניין. דוגמה מצוינת לזה, אם תסתכלו שוב על השחקנים הכי גדולים של העידן הדיגיטלי, אמזון, אובר, Airbnb, כולם שברו את מה שלימדו אותנו במשך שנים בבתי הספר למינהל עסקים ובתוכניות MBA, את זה שאם יש לך נכס פיזי, זה נותן לך יתרון תחרותי, ככל שיש לך יותר נכסים פיזיים, אתה יותר חזק. הם באו ואמרו לא. בעצם הנכס הפיזי מייצר עלות, מייצר liability, ודווקא אם לא מחזיקים בו, ומייצרים פלטפורמה לאיפה שנמצא ה-revenue, שזה הלקוח, אפשר לייצר מודל עסקי הרבה יותר מוצלח. גם פורטר בזמנו דיבר על האסטרטגיה שמחייבת חברה לטרייד-אוף בין להיות שחקן מחיר, ואז התפעול שלך זול, ואתה מעביר את זה ללקוח בדמות מחיר נמוך, או האם אתה רוצה להיות שחקן value, לייצר ערך מוסף, להשקיע בערך מוסף ללקוח, ואתה צריך לבחור. בעוד חברות היום כמו אמזון ומוכיחות שזה לא טרייד-אוף, אפשר לעשות גם את זה וגם את זה בו זמנית. דוגמה לריטיילר ששבר הנחת יסוד לגבי צרכנים בארצות הברית בצורה יפה, זה M.M. לפלר. הם בעצם אמרו, שחקנים בעלף הפאשן והריטייל בארצות הברית במשך שנים מאמינים שהקהל הנשי הוא כזה שמחפש חוויות שופינג, ולכן נשקיע ולייצר לו חוויות שופינג כמה שיותר טובות. הם באו ואמרו, לא, בואו ננסה לשבור את ההנחה הזאת, ומצאו משהו מאוד מעניין, שיש פלח גדול מאוד של קהל נשי שהוא בכלל לא אוהב קניות. זה בדרך כלל נשים קרייריסטיות, שמאוד חשוב להם מה הם לובשות, שיש להם כסף להשקיע בזה, אבל אין להם את הזמן או את האהבה לסט למסעות שופינג. ובעצם הם יצאו את המודל הזה של סאבסקריפשן, עד כל חודש, כל אחת מקבלת עד הבית, משלוח עם בגדים מותאמים אישית לה, עם שילובים מותאמים אישית לה, וזה מייצר שוב תזרים מזומנים קבוע עבור M.M. לפלר במודל מאוד מצליח. כלי שני מנצל את התכונה או ממנף את התכונה של מודלים עסקיים שהם עוברים טוב מתעשייה לתעשייה. הרבה פעמים לא צריך להמציא את הגלגל, דווקא אם לוקחים מודל עסקי שהצליח בתעשייה אחת ומעבירים אותו לתעשייה אחרת, עם אדפטציה מתאימה כמובן, מייצרים מודל עסקי מנצח. דוגמה טריוויאלית לזה, אבל רק כדי להבין, היא ג'ילט ונספרסו. ג'ילט המציאו כבר לפני עשרות שנים את המודל העסקי שנקרא Razor and Blade, שאומר שאם יש לך שני מוצרים משלימים, אתה יכול למכור אחד, נגיד את הגוף של הסכין, מאוד בזול כדי למשוך את הלקוח, ולעשות את הכסף על הלהבים. נספרסו לקחו את זה לעולם מכונות הקפה, בעצם הם מוכרים את המכונה בזול ועושים את הכסף על הקפסולות. כמובן שזה נהיה יותר מעניין כשלוקחים את זה לתעשייה שהיא יותר רחוקה. המודל של פרימיום, בסיס בחינם ותשלומים על שירותי ערך מוסף, פותח בשנות ה-90 בעולם התוכנה, אנחנו יודעים שהיום דרופבוקס וסקייפ והרבה חברות משתמשות בזה בעולם הסופטוור, אבל מה שמעניין שבנקים שרצו לשבש את המודל העסקי של עולם הבנקאות, לקחו את זה לעולם הבנקאות. ואמרו, למה שכמו אצל הבנק המסורתי, כדי לפתוח חשבון ולהחזיק כסף, לקוח יצטרך לשלם, ניתן לו לפתוח חשבון, נחזיק לו את הכסף בחינם כדי למשוך אותו, וכבר נדאג לגבות רווחיות על שירותי ערך מוסף. כלי אחרון, כי נגמר לנו הזמן, נקרא Experimenting Future Scenarios. בעצם פה אנחנו מדברים על זה שאם אנחנו עושים עבודה בתעשייה מסוימת, אנחנו מסתכלים על מה התרחישים העתידיים של אותה תעשייה, או אפילו של תעשיות או דברים שקורים במקרו אבל הם קרובים, ומזה מנסים להגדיר מודל עסקי חדש. זה עובד מאוד טוב. דוגמה לזה בעולם ההלסקר, אנחנו יודעים שהיום בעידן הדיגיטלי ושל טכנולוגיות, עולם ההלסקר הולך למה שנקרא Preventive Healthcare. כלומר, אפשר לנטר אנשים ולתת להם טיפול מונע כדי שהם לא יהיו חולים עוד לפני שהמחלה פורצת. אבל אם אנחנו מסתכלים על המודל העסקי בתעשייה הזאת היום, אנחנו רואים שהרופאים וגופי הרפואה מקבלים אינסנטיב ומקבלים את התגמול שלהם על טיפול בחולים. מה היה קורה אם סביב הטרנד הזה היינו בעצם משנים את המודל, ובמקום לתגמל רופאים או גופי רפואה על זה שהם מטפלים בחולים, היינו מתגמלים אותם על זה שאנשים, הם היו משאירים אנשים בריאים, מה שהיה גם יוצר כמובן אינסנטיב להשאיר אנשים בריאים, והיה טוב לכולנו. אז נגמר לנו הזמן.
אם אתם מתעניינים בנושא הזה ורוצים לחשוב מחדש על המודל העסקי שלכם, או בכלל על כל הנושאים האסטרטגיים של העידן הדיגיטלי, נשמח שתפנו אלינו, יש לנו פה דוכן בחוץ, ל-EY. תודה רבה.